המוקד הזה, המוקד הלאומי המשולב של מגן דוד אדום, מתעסק בעצם באירועים ברמה הלאומית. פונקציות המבצעיות, קיים פה המוקד הארצי של מד"א, שהוא המוקד שבעצם מנטר ומנהל את כל הפעילות המבצעית בארגון. כשאתה מחייג 101, אתה מגיע לאחד מתוך המוקדים של מד"א, זה המוקד הגדול שקולט את רוב הקריאות. כל תורני המוקד במגן דוד אדום, אנשי מקצוע, או חובשים או פרמדיקים, כולם עושים משמרות בניידות. המרכז הזה הוא המרכז העצבים של הארגון מבחינה מבצעית. אנחנו עובדים עם מוצרים של ESRI, עם מערכות GIS שנותנות לנו יותר אינפורמציה על המערכות המבצעיות, עוזרות לנו לאכן את האמבולנסים מצד אחד, להציב את האירועים על המפות מצד שני, על ידי כך לקצר את זמני התגובה של האמבולנסים. במד"א יש כ-1,000 רכבי הצלה, החל מאופנועים שמוזנקים לאירועים במקביל לאמבולנסים על מנת לקצר את זמן התגובה, דרך אמבולנסים לבנים, ניידות טיפול נמרץ, ניידות דם ושני מסוקים שמד"א מפעיל. בכל המערכות המבצעיות של מד"א מוטמעות מערכות ה-GIS מבוססות על כלים של ESRI. כשאזרח מחייג 101, מיד הוא נהנה על ידי המוקדן שלנו, והמוקדן בעצם פותח אירוע במערכת המבצעית, מזין את הנתונים, אם זה טלפון, כתובת, רחוב, מה התלונה העיקרית במקרה, כמובן נותן הדרכה טלפונית מסודרת, ומיד ניגש לבדוק איזה אמבולנסים פנויים על המפה. המערכת המבצעית משולבת למערכת ה-GIS, למערכת אינטגרלית אחת. ברגע שהאירוע מוקם במערכת, יוצב דגל במיקום המדויק של האירוע, יתחיל לאתר באופן אוטומטי את אותם כוננים, אותם פירסט רספונדרס רלוונטיים לאירוע, יוציא הודעות באופן אוטומטי, ימליץ לקצין המשמרת איזה רכב הכי רלוונטי לשגר בזכות היכולת שלנו לאתר ולעקן אותם אל מול מיקום האירוע. יש לי אפשרות לעדכן את מיקום הדגל. הדגל בעצם זה האירוע שנפתח על גבי המפה, מראה לי איפה מיקום האירוע ואת כל הרכבים הקרובים. יש לי אפשרות להזיז את הדגל, יש לי הצג כלי רכב מקושרים. המערכת נותנת לנו באופן אוטומטי את כל האמבולנסים וניידות הטיפול נמרץ הקרובים למקום האירוע, בעצם המלצות שיבוץ זה נקרא. ואז אותו קצין המשמרת, אותו משגר, יכול להחליט איזה צוות הוא מקצה למשימה. האירוע מגיע למחשב שנמצא בניידת טיפול נמרץ, הוא נותן לנהג את מסלול ההגעה למקום האירוע הקצר ביותר, בהתחשב בכל הנתונים של המערכת. אם בעבר נאלצנו לעבור אמבולנס מתוך צי הרכבים במשמרת ולבדוק איפה הוא נמצא על מנת למצוא את האמבולנס הקרוב ביותר, אז פה ככה בשלוף נותן לנו את הרכב הקרוב ביותר והפנוי, וזה חשוב, הוא גם בורר את הרכבים הפנויים. היום כל נהג יכול לקחת את המכשיר טאבלט, לצאת איתו מהרכב פיזית ולהגיע למקום האירוע תוך כדי שהוא מכוון על ידי המערכת. בסיוע הכלים המקצועיים ש-ESRI העמיד על ירשות המערכת, זה מסייע לנו לקצר את זמני התגובה של רכבי הצלה.